Amits koi chavravo, ini mas mas das mach mich ulam wo fschis schnis gtag va bris tam kam ti va moch va mas gam ni bzeb shoy geg beim meizen beim eines beim rut soll al koil tim khav sis lkh dir has ni khos khan hama mit sloy khvin is gtsagen gor bim shis mit shlaim shlaim zokh yani mit khis sis ligm dosh mas bel tsaymu im mit khis sal gezay shekh poy sag so loy lan khnim khakh un af fam sim khu na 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 im ola shal im kat sag le lag lev tat yat mit dir kush va mish dubai hayno tatay khat ni tatay khat gan sal gam zokh ze as as ni khun im קדוש מאמין בזה סני סלטומר כשדוב על קיבה קודש אוהב ניתן פריטן סטוגון המילי ועשו לי פריטן תילם ונסיס משהו מתולה עשה משהו לכו מוכל לי צחה אסלח לי וחפ לי הכל הכתובים אבו נספר פשום שכה תעשה אוהב שווה עשה ושפושעת לפני חבלי מאחי ואולי יש לסוגד אב מחשובו דה בן מעשה ובחמיש הכי שמשע כוח הסוגד ובפרה מה שכתוב סיף שעת וגם תנאי דחו וגם הברס שהיא כבר כבר תורי כאילו ואולי בן איך עושה סימן אינה עד יום הזה על הכותים חבסתים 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 רחמים, סמל כל השם, סמל כל השם, חגודו, הרי הוא סמי אבו, אני חתוס עליי, אני... היי, תחי.
خطاني بيز بيات خمسني من خمسني مش الجاب داش من سوس من سمخ تيان سن ماس كي سوس من خمر تو خلو من خاي من خاي هو بشو ما عندك كومه ونخي ونخي ماشي ما خف شوي خف ما عندك تسخ لاس سمنا لا ولا براخ من سي بس تامر تخي سوخ خصديك ما ميت שבראי נמצא צבאים טובים נפסית מכל פליס גאבי על יצי ולחויפי לשאבי סתבוסי ולאף כמוד משהו וגמתי ולעשה עוד רבי נחו ולא יושב עוד לחיס לו אם הוא ומפועלתי לו יוסיף ככבר תכוני שגם על זה מוי התפילו ובקוד שלי נוסע לאבו בחמחו עמיתים ואני יצאו וכאבו בבו עשתי לי ובפרד מוקם סין הקודש זה עוזר לי מתחיס סדיק מה היה גניזם פה נח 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 ומברח מלאי עשן לי כוח יגבירו ואין תחוש אז נסגר ולכמוד שסיף סיתום אל דעת שסגר לחמחו לגושו נסעל כוי אלוונת לוי ואילן לגמרי את ועדו שלום, כבר כולם יבין חיה, שלא הזמנו אוכלו, כוש מבוא נכוחי, עצומה, יו שיישי, השלה, הרעה שכוש הכוח עשבו, אך מלאי ובי, יאו ורחמון, אך מלאי שמה את פילו, רכיס חמון, אולי שמה את צוקו, שמה את נוכו, שמה את נוכו, רחם, רחם, הצל, הצל, השיר, השיר, היי פה דוויית, את בני חוות, תיתן שח נפשי, צנאים מדומם, אלהים אני אעשה שיוסי, תראה לנו שאני סקסכו, חיסו לה קרבה, אך מלכו, קרבה חסלכו, ימינו מייך, מחנים נסכו, על הליב נפש כמוני, על נירף כמוני, על מליך לוח מחתויים כמוני, החסד חסאי צוקמוני, כי נכון ועד עיני קליאוס, נכון לבד רעיון עיני צפיוס, תעלה נדמו למעזר, נו שיר נו. אוי, אבל סעני אדון, אשם חובה אחרת, בואה שלפני חובה, אנשים עצבס כלל, אוי, לא כמו שכוסי, אוי, והודה לפונה, אוי, אז וחד, ובמקור עם אוי, שתעזרי נברך מרחועת סימם, איזה זכאי נליאות בשמחה תומי, שמח נפש לגימם, שמח נפש הוא אמלול מיועד, הוא עליב מיועד, הוא היפו, ועצמאו, ורעבו, אלך מיועד, ועוד ממני גוי ואנוחו, שמח נפש עדיך, כי אלך עוד נפש יעשו את הנהיה לכם, שעשו כסף נפש, עושה וסמוך עשו נפש, אני יועס במנכנע, שעך חושי ולי סון ישכו, ונכם דיו וסיס מכן יעשו, אני מתווך, שמח נפש בשי יסכו, תעלי בלי אבדך באמס, אינו חבוי די, אלו נאי ובחינו, אי מילה שוחה, תקן את חול וסונה, מינה נגינו, נגדישו, שם מכנים סק, גם ובס קומה, אבו איך, סלדון היה שיצו, ניאפ לנס, סין חדיו, סוי, תובי מס קלש, נסיפר שקסיתו, אבא, קסיכתו בעס ובוי, נחלס ובוי, נחלס ובוי, סימא ידוי, נוי, ישו מס קולס, יום סער נחס, סוי, ולאב שינו, ימי תפילו לך, יוי, למה סייך התש, חסד, דובי מכת, משוי, חשוי, נווי, ישו, מס, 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 Kujai bezirayni mi bayna goyim. The fisus ani kalos mi yakasayuret. Oy mi kabais tinuchayni. Yacham yabal kavozuret liatzayni. Kayem bunim ikshikusim. Shavadoy nadiyechu. Shvischo venichamechu. Oy ahoy. Mishav ki bentchu mikalu amim. Oy Hashem itzchvar nadiyechu shamu. Im yiyani dachu. Ikseh yashemoyim. שום גמצחו, אדוי נוי אלוייכו, אם ישבו מכוחכו ודיחו, אדוי נוי אלוייכו אלו אורץ, אשר יושב זכו
ישתו ותבחו והבחו ויבוי סחו ונאמה אהוי אהוי נימד נוי אלוהים מקבי סנינכה ישרו אלוהי דקבי צלוב לנקבות סוף ונאמה בוי נשלם אדוי נוי נינכה ישרו אהל יחמס סבאי וסוח יש לגולי נין סוב אינו נס משיח זיקאי ניף סיב נס פייס קוד שני מסיפת אני יאים נצמר ינס יניחו ונינו שלם אס מדוש מוסם חסוי נום כשגוז בבדיעי אבל נוי שים לבוא את ציון ונהינו אוי וסים חסוי נום על ראי שם סוסיין ושמחו יסייגי גי ונוסיוגן ונוסיוגן ונוח ונעמקי ושמחו סהי צהי ושולם דיבור לנהי ובבוס יזכי לפלחם נינו אוי וכל עצה יסודים חי חוב נעמקי נחמד מסיון ניחם ניחם כל חוב יסיון ויסם יבורו כיידן ויבוא סוגגן עדי נוי סוסיין ושמחו ימוצי ואותה יידו וכי יזמדו כי ניחם, כי ניחם עדי נעצי יין ניחם, ניחם כל חוי וסיו עדי יסם מבורו כיידן ויבוא סוגגן עדי נעצי ושמחו יימו צייבותה ידעו וכי זמרו שמחו עדי וגידי סליקם אני נקל שלהם ועדי נעצי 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 להם שימחו שמחי צדיקים עדי נעב הידי לזייך קודשו עם הנצח זלו ועד Und schleilam. Ayay. Ayri vayna el chela yela. Milas wilais. Simas kalasi bais. Ayant le yaylo. Le yaylo min kaylo. Vlais le yaylo minach. Vlais mach shuvat ez mach klau. Ilachot miya tehilo. Himer ayma mako bruchu yisayilo Ois chwez roish, ois chwez vakash Shetach doi chasilo, terech vesho mayet cho Terech kalu edu maye ye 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 Ano ishtar shle shle Vomuko ye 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 Yim shani yo himayin Hay kviya shenil nigle lechu yidaya Talei mayet ודרך מנוסים הזה, יאי יאי היי תוויל אולי אורחו נחזיר אני ששיב השליים ונפנחו באמס כפיל צוין חו באמס כפיל צוין אוי מבחבר יאי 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 ואברם ובאם שמחו נלך נחו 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 אימו נשאר מפון מיצה בגלל שמה שעבדי שמחשב שחית ובגלל שמה שעבדי שמחשב שחית שמה שובו הביר בל שנהג רצנחו רק נדבר את מחשובו יסר הכל ססחו סקדו שויס אוי בעבודה סחו באמס בסגר סחו וסוי וסחו אל דיבי אליי ועסחו אוי וסלי אליי את וואי ועבדכו באמס ממסילו יום תוציאייני יגודל חישקה מהיילו שיהיה סרדינוי כדף היין לא יביא אליך היין כל ימיה יויסי פנאיו אדומון אז גלך לשנירוי היום הם שעוברי בחוב ובו ישך מחזיר למלך דדישו בסייה ציוס מנוואל וביוס בלוי חיית אז גלך זו זמנוי אמרדינוי ידבקה בייחולוי כי לא עם הכבוד אוי ומנס עשן ובואל אוי סנכון ומני אבי לבסה שאתה מסכן ומחמח ובלם וחסליך ומוצם שאתה מלך להגש בהם וסכתה כן חתו אהבה ונויסה ושהוא אלם אוי והגדול ומוצאים מוי מוי לגוב ושמר שמר עומקי מתאום רבו וחוב דים מכל ים ומרב מאפה אולי עצבות ממסעס השני גוב ממני שסליח הפן למפרט החתום שפעם בשב כמה בריס פקם טיפה מוייך שעות ממנה ותול בשגל ומייס ביונס ורוצון אשר מי סימת חלק שאוי עצמם כאב של הפגם הגודל והנוער הזה אין ידעים ואי סי יכול לחיוס אפילו שהוא אחס כאשר ידעת אלוני הייתי צדקך ומאיצה ואמרו ממסים חו נח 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 מי אמנה שאויכם פה יעצו יוצא מפגם הזה אשר הייתי זה מניחין אוי חייכים בסם מקדוש מעק ונגיל לו אם הייתי דנס השכין ובגולס חס ושולוים וממשיך לנשום לצאת אלוהים אוי במודוי לכלי פה יש נברוין אוי מכל טיפה וטיפה מזיק אלמו רחמון אצלון רחמון לשייזבון שוב קומיוצים לרוע מנעס מה זה כל אותו כלי
Betegen abreis, wie jesu, der Koil, wo oben sepp, hoi, wo chole chaf beis, alles von der Reis, so schatipa klir, me hem, chile, chile, ve emes libi dutim, im a wilbo, im a ikam, utim, im a wilbo, im a ikam, kol kach, hatsch, eni magisch, klo, kei, baben oi, sei, wat simu, wa rab, mag, mag, doi, moi, moi, rafin, kishani, mit abem, hem, oi, le, vahai, le, oi, le, vahai, le, im a wale, fum, oi, li, vahai, li, adain, eni magisch, klo, oi, me, mo, dabem, wa, soi, nein, Why my ham, why dabbing, what's that? Oh, Kahatum, my collage, I'll come to serve at seven rabbits, so I've called a doyos. Ah, oh, yeah, Kahatum, Rahim, a caboose, so the atu toy, hey, my bit, so I've called a doyos. The atu is in the sack and is sunny, kiluni, kashitach tuni, a kashitach the little cowboy, go ye huzog. Hey, Ebezri! Hey, Ebezri! Hebezdei! Lamdeini! Vereini! Choleis! Hebezdei, ich weiß auch, wenn du das Kluschi vielleicht bei uns, mera, letoiv, mera! Mera! Letoiv, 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 mi muves! Lechayem! Kimalim yoid! Uvi yoitzri, vigoyali, ifoidi, azraini, mashiani, chish kam herish es Kluschi vielleicht bei uns! Evelaiv shulei, man! Imoiles, orlas, libi, hurra! So that it's living beyond, which eskel hagish keiv im achoiv, but no say what simim, which eskel itzoyk min aleiv, min aleiv, min aleiv. Zaka gedolei mura k'moshe ruy lili zoyk, but itzoyk alav vayno sabenu gedolim kuele. Oy, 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 oy. Wezak, wezak. Ashava elech, bams, bleib shulein, bleib nishpa, menit, kim, kidis, a leivat, shagishi, gam, kol, alvu, is a kol, tibish, nimshik, mimani, the homukam, shnimshiki, and also in the tibish, nimshiki, behetim, and sabi mehem, bunai, shiichi, norich, imishunim, toiv, imain, haav, the loss in the tibish, not to be mele, batur, bishagi, imazet. Nas, we call tibish, tibish, mash, nas, oile, vile, kim, yeni, moile, bufu, mi, agishi, kim, homukam, shem, es, oizim, kaiv, mit salam, vechen, em, minu, kim, isho, tachtius, im, kaim, sam, tinu, fin, shle, nito, ni, suche, vi, anas, rash, gur, benayam, yiso, rikil, mish, vle, shem, is, bach, amas, vil, chil, nis, kagay, lit, stai, vich, soif, bemes. It's talking, you should have out in the demo such as Toy Rachmech, who rabbim, Hatoivim, Rachmech, Nizim, Rachmech, Pshitim, Rachmech, Rabbim, Ulai Valayim, Sazuk Signain, Yves, Glenim, Hedum, Veshachas, Vitita Juven, come come some Tinufim, Fami Kilkulim, Kim Tigulanim, Sitanim, Sotian in the Shulaim. It's a Saknain, Yves, Yushiva, Melech, as they do Hameya, Yukato Hoyshev, Machuva, Zvaidach, Mkunidach, Imoil, Esther Vuvayan, Yvia Lavish, Mechu, Kumushi Kusiv, Imolat and Alekus, Vav, Vestavavs, Rechul, Absolute. Oh!
חיים חייסי, באוויר של היהו להשאים דין הנוש, ואחר כך, אם אמנם ידעת בהם, אז כי אני רוחה, כמי שיר כזויס, כי במה יזכנה, כמו אני לזכר, אנחנו מכורה בהם, אני מתהיח, וחס לך אני נישון, וסליח לזכר, אני מקווה, ושיוסכו, אני מצאפ, ובחר חסיס סדיקים, ועמיתים, שבדרי אני אבסחיס כל סדיק, ומיד משך דופה, פעם נעמד, פעם סמכו נעמד, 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 משך פוי, עליהם, ואוני נשונים, והם תמח לי סדוי סי, ושל כולם לפני חוקן עדיין, אני יורד מצאפ, ומקווה מייחל, אלי שיוסכו, וואו, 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 גדולו, שעסקם הילו, חומש בקש בפני חוקי את סויב לרושב חומץ בצדקו, כי את החובה את סויב לרושב, כי את צויף לרושב, או כי אבת צויף לרושב, כי אבת צויף לרושב, או כי אבת צויף לרושב, כי אבת צויף לרושב, וחופץ בצדקו, כי את צויף לרושב, I back right beats at Kayik Yatu toy fell in a rosho. I who fights me hits at Kayik Yatu toy fell in a rosho. Kiatu toy fell in a rosho. We who fights me savat Kayik Yatu toy fell in a rosho. Kiatu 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 toy fell in a rosho. Back who fights beats at אוי, רושי, ולכו באמס, ולאב שוליים, יוס קרצוין חוטוי באמס, אני מזהר וזה, זהר וכם זה לעם, חובי זיסוי מיד ודוי לו. מיין סלו, אוי מיסקה שיגש, באמס קיים חטוב, הנה כשיומך לסולס לבוהוי, כי כל זמן שלי בוי אורייל, ואותם יאפשר לו להגיש באמס, רק כשיומך לסולס עבובה ויהיה לו יחולו בלב, אז זה יגש. לבובי באמס גודל כאבוי, ויצטוי ויצחרי באמס, ואז אם הגודל אחרותו, יגישי גם כל הלבובי של כל הטיפוס שנמשכים ממני. אל חום מוקיים שנמשכי, יגישי גאו שום המוקיים שהם, שאין היינו שום, שנמשכים ממני. ונסהבי מהם בונוב, מימים בני אודום, אין אוי שום שנמשכים ממני. למוקיים אחרי חס ושלויים, גם שום יש לו הם לב ישור עבורים, ואז הכישי אומר, אז לבובוי ויגיש לבובוי, לבובוי גודל כאבוי, ויתחיל להצטער. ניס חורד באמס, אז היה גישי שם כל הלבובות של הטיפוס, ויזבר לו אמו אמס איך, איך הם מצולים ממקום תינויפוס, ושאל צחתי אייס, כי מתחילו נדמלו הם שטייב לו הם, כי אין מזיק היה אלמו, רק אחר כך כשנימו לבובם, הידי שנימו לבב אביהם, אז הם הגישים היכונאים, מתחילים לקוינאין אליצטייר, נעשה שם רעש גודל ביניים וזה ימר לשם ודגח וסלבב חובס לבב ולכו אני כשומע שם אסלבו ואימוי גם לבב זרוי אליכן שנים של חזירה הן לממנה יהודם עזר מחיובים בואו נו שיגישי גם כאין הירת שיבו על ידי שנים או לבב ויהם חיין נמשך למוקם אחרי חס ושולם אז אימוי לשם הלבו ושיגישי כנאו אז מה נמסיק על זה יחוי דשאלו כי אלו בשתה וסלבב חובס לבב אני שנים מהשם אסלבו ויסלבב Wave of storm. הטוליבולי האחרון שנמשך כנעו, עלי הלב של הטיב של איזה מוקם שנמשכי, הם שנמשכים נסף עם הם בונוב מן בני אודו, ואין שנמשכי חס ושולוים אוי למוקם אחר גם הם בונוב. והם תליים בוי וקיין כשנפתח הודם. הם הולכים החמטה מקיין אני מולב, כמו בונו ממש ממיין אודם. אך שזה שהם הולכים, הולכים עם מקייננים, אך רבי לא לביזויון, הולכה פה גדי לו,
נחמון לצלן, רחמון לצלן, מנו שם עלולי, כיודעי הנרח נחמון, נחמון מיומן. מראי כושלי לרד עשה לכו, תמיד היה יוקר, להגדחו כי ננאי סמיון, מעבור נסכו ולכו, מעט מפעל ותלן. ונמשיב הכבן עליו ומעט, מעבור נסכו, נרח נחמון, נחמון מיובו ומאו, ואוון, נרח נחמון, נחמון מיומן. ובזה גלו לחוסוד, ואימו לב גודש מקו, וקו בצד ובצד ייקי. אוי מחזק אבוי עדות ונאי, אוי סמן יצאים ותאמס, יום נשי ידחו מסענה, אוי נא לה למון, אוי מיומן, אוי נא לה למון, נחמון,